מר פריצקר, תפתח לנו את הטיסה, נו. לסבול כל הטיסה. כן. אתה מוכן לענות לו? תשתה טוב טוב. כי אם אתה תהיה סובר, אתה תסבול. כל הכבוד, מר רוטשילד. לא מצלם הדבר הזה, מוינשיין, אפשר לראיין אותך? בטח. נו, אז איך אתה פותח לנו את הטיסה? אני פותח את הבקבוק קודם. כן. עכשיו אני אעשה לך כיבוש. כן. ברלר בן 60 בני מקצוע. איך נראה? כמו מת. כמה הוא מכוער האיש שלך? אני משלם לכולם חודש אחד, חצי חודש. למה? חברים צריך לדפוק אותם. מיכה לוי. ממש? לא, יפה. הוא דפק אותו, מוסקוביץ' דפק. למה? מה עשה? נתן לו חצי חודש, לכולנו נתן חצי. לא סלה. פתח לנו את הטיסה, נו. פתח לנו, נו. תגיד איזה מילה. אני אגיד לך מה? נו. 4 זה בומבס. אל תשאל מה זה, גם אני לא יודע. אנחנו בתחילתו של מסע ארוך. אני מציג מסע שטומן בחובו הרבה הפתעות לכולנו. מילה אחת לא אמרתי. את נאום הסיכום אעשה בסוף, אבל בינתיים אני מאחל לכולנו הרבה תענוגות, וכשמיכה איתנו זה מובטח. מיכה, כמה מילים? די, אחרי יוסי לא צריך לומר. נו, תגיד כבר משהו. הנה, אמרתי, מספיק. מיכה הוא לא איש דיבור, רואה את הוא זה? איש מעש. נו, זה כאן מה שכתוב כאן, נו. זה לא בא ממני. תגיד את זה לשמוליק לוי מהאמבסדור, נקודה. תקרא, תצלם את זה, הוכחה. הנה. תגיד. כמה מילים לתחילת הטיול, קדימה. מה התחילה? אנחנו רוצים כבר בסוף. נו, תשמע, לפי נו. השיחה שהייתה לי, אדון כהנוב מארגן את הכל עבורנו, אנחנו נבוא לשם, הכל יהיה לימוזינות וחתיכות יחכו לנו, בשדה התעופה. זה to start with. שנמצא אחר כך... כביסה מיובשת בשדה. מר פריצקר, תן לנו איזה מילה. אני חושב שלמרות זה שגרמנים מצטרפים לטיסה שלנו, נדבר על זה שוב. עדיין, אלה לא תרד ברמה של לופטהנזה. תוכיח שמעל כולם. אני לא מקבל דברים פרובוקטיביים מאוקראינים חסרי מולדת ושיער. נעקזים במשולש ברמודה שנמצא בין הרגליים של הג'מייקיות. אוי אוי אוי. אני הייתי מציע שתיתן כמה מילות פתיחה לגבי האיש החדש שהצטרף אלינו השנה. חברים חדשים וחברים ישנים. חברים חדשים עם פוטנציאל להיות חברים ותיקים. לדברי המנוי. פריצקר, הארוחה בסדר? איך אתה מרגיש עד עכשיו? עכשיו הכל בסדר. כן. היין גרוע. מה? היין גרוע. למה? זה מה יהיה, זה אילת. כן. איך הארוחה? לא, אבל תבין לנו זה אותו ברקן? מציעים משהו יותר טוב לדור ממנו. מה אני יכול לשמוע ממך? על מה? על הארוחה? על הארוחה? על הישיבה? ארוחה לבטלה. ישיבה צרורה. אבל אתה נראה לי נהנה. כי האחרים גם סובלים. אתה יכול להגיד מי למשל? זה גרמני מתבולל. מה לטיסה הזאת? טוב להיות גרמני מתבולל, אוקראיני יהודי שנראה כאילו זה מהשטיר מרזה הרגל. זה אחר? רגע, מה? יש איזה חתיכה יוצא של זה, להפעיל את המסבק עליה. תסמיך את זה לראות שעד ליום
לרגל האירוע, אני יכול להגיד או לשאול מי המלשין? מי המלשין? הפוזל במומו פוזל. דני, מה המצב? איך האוכל? מה? תגיד איזה מילה, נו. איך היה? איך היה עד עכשיו? נו? מה? מיקי, מה אתה אומר? מיקי, עד עכשיו הכל בסדר. בסדר עד הכל? חברה בסדר, חברת התעופה בסדר, אין שום בעיה. זה מן הכלל. איך אתה נהנה במחיצתו של דני? תגיד לי, אתה רוצה לצלם עוד כמה דברים? אני אתן לך איזה רעיונות? כן. לא שם ותצלם. אני אצלם הכל, אל תדאג. כן? דני, עכשיו מתנהג יפה, ממושמע, לא כל כך שומע, אבל בסדר. אוקיי, ביי. אחרי 10 שעות טיסה, איך אתה מרגיש? איך האוכל? איך אתה מרגיש במחיצתו של שמעון? קודם כל אנחנו ראינו קנינו ארוחת בוקר סטנדרטית במחלקת עסקים של מטוס אל על שבמתכון הניו יורק. אני חושב שכל הסביבה נראית מרוקה. תמורת הסכום ששילמנו קיבלנו די ביותר. יש מתלונן אחד, נמצא מאחוריי, אבל זה קבוע אצלנו תלונות. אין צורך להתחשב בהם. תעבור אליו בבקשה לרעיון הבא. אוקיי. לא טיסה, איך אתה מרגיש? איך האוכל? זה מן הכלל. סך הכל אתה מרוצה. אהלן, אהלן בסדר. נו, אהלן. איך? מה שאלתך? איך אתה מרוצה אחרי 10 שעות טיסה? אני חושב שאנחנו טסים רק שעה וחצי, אתה מדמיין, זה לא 10 שעות. פנטסטי. זה בלתי רגיל. איצקר? איציק. בזאת, חגיגית. באופן מוחלט בסופי, כן. הבטחה. להבא, אנחנו לא נספר. למה? אני אסביר לך פשוט. יש להם מה שנקרא מכתב תלונות גדול, ביקשנו בול לכתוב את הדבר הטוב היחידי. חברה חרא. אנחנו חוזרים חברת האם, החברה הלאומית, לופטהנזה. היחידי שטוב. זה עוד אחד מהחסרונות. מה שהיה חסר... תשמע, אני רוצה להגיד לך... דבר בקול רב רק. ריכרד לוי שהוא מת, תרם את גופתו לבית חרושת. אני חושב שהם עשו פה בארטר עם ריכרד לוי. אוכל, יש פה המון מתרוממים. תראה את ברלר, חירש. תראה הוא חירש. אכלת משהו? לא. תאכל עכשיו. 100%. לחיים. צריכים עכשיו לעשות קידוש. יש פה קור כלבים פה. ארוחת ערב ראשונה בניו יורק. ארוחת ערב ראשונה בניו יורק. מיכה לוי, מר פריצקר. אהלן דודיאלי, מה שלומך? אהלן. מצוין. אחרי שאני רואה את כל החברים, הגיעו לשלום, אני מאוד חששתי לגבי המטוס. כן. חשבתי שם, הודיעו לי, אני מצטער, 15 חבריך, אמרו, צריך לבטל את הנסיעה, לא שנשמע קצת כל הארץ, לוויות, אתה יודע איזה צרה צורה הזאת, לוויות, מלחמת הארמונות ושבעה, שבוע שלם לא מבטאים, זה חוזר ברביעי, נכון? למה? לא ברור, לא ברור. אני מאמין בהקדוש ברוך הוא יתברך שלו. מונשטיין. כן. היי, אהלן. מזל זה מקום, זמן ולשון. כן. אמרנו שזה פלאץ. אני מדבר איתו עכשיו. מה שאלת? מה שאלת? אני שאלתי מה היה קורה אם שמואל נגבי היה המנכ"ל שלו, מסתובב בניו יורק
במקום להיות בגרנד מטרופוליטן מיוזיאום, מה שנקרא. מודרן האוס. איפה היה? איפה היית? רק רגע. רגע, חביליו, תקום ותברך, חביליו. חביליו. דודיאלי. אין יין. אני בשמכם רוצה לברך. רגע, דודיאלי מברך. לא, זה אדום. אדום הוא מה? זה כאילו לבן, לא רואים את זה. רגע, מי מברך? דודיאלי, אתה מברך, קדימה, דודיאלי. איפה יוסי? קדימה, חביליו. יש איזה ברכה ליין. תרשו לי. תגיד את הברכה. רגע, אבל לא נותן לדבר. יש ברכה של יין. אני בשמכם רוצה לברך חברים ישנים, וכמובן חבר חדש שמצטרף לאתה. הוא יהיה חבר כנסת שלא מס חבר חדש. אתה יודע מה קרה לפעם? הוא ישלם לנו רביגר, אבל זה יראה בהמשך. אני מאחל לכולנו טיול מוצלח, והנאות, חתיכות בג'מייקה, רווחים באטלנטיק. אני מבקש, בקשר לג'מייקה, אל תגיד את הציפיות של אנשים. הבנו. סך הכל יש לנו בית שימוש בחצר, בונגלו. יהיה לכם מאוד קשה שם. אני גם אומר. יש להם בעיה, בתקופה האחרונה כל הדברים האלה. ובכדי שיהיה לכולנו ערב מוצלח. רגע, חלמתי שיש רעידת אדמה בניו יורק. היום בערב. ותראה, זה מתועד. היום התאריך 26. ואני מודיע לך היה אירוע יוצא דופן הזה, אנחנו נרים כוסי את החיים ונברך את כולם והביא לכך נסיעה טובה וכל הזמן. חג לכולם, הצלחה, בריאות. ארבע אצל בומבוס. כבר חתימת זקן. חיים, מיכה? חיים. ברדיו סיטי על ישו, איך שצללו אותו, חתכו לו את הפופיק, ובשביל צריך לשלם כסף. $60. דרך אגב, ויקטור ויקטוריה, מי שלא יודע, יש כרטיסים, רק זה $200. $200. למה ברלר? למה תמיד ברלר? עוד של הידיים, עוד של הרגליים, איפה? מתקרב, חם. נו, מה יש? שאל אותו. אני מאשר. Sir, we want to order something. אם זה רוטשילד אמר, זה מוכרח להיות נכון. מה אתם רוצים להזמין? מה זאת של לא, בשר? רגע של פרובלם. אז מה תזמין? לא, אתה מצלם בראש שלך? כן. לא, אני רוצה מרק, עזוב, כל אחד שיקח לעצמו, חבר'ה, אנחנו לא פה בחרקה. לא, אבל... חשבון זה חשבון. אתה יכול להסביר מה העניין של האוטובוס? לא הבנתי. Smoked salmon and cream. אני אסביר לך. לא, אנחנו רוצים למצלמה, אתה הסבר. אם אתה הולך להתחיל לדבר, גם לי יש כמה דברים לספר. אז אם אתה רוצה להפעיל את מאזן האימה, אנחנו נפעיל אותו. אתה מכיר את הנושא מקרוב. אל תדבר איפה לא אומר אמת, זה באמת הדברים של חוסר יושר. כן, תגיד, נדבר עליו. הצדיק הידוע. כל אחד מוציא $20. מי שהמספר שלו עושה פוקר, יותר טוב, לוקחים לו $20. אמר לי, אתה חכם, יש לך בטח $20 מוכנים עם איזה קרש. אנחנו נותנים $20. אתה מוכן להסמיך? עוד שתוציא את הפונגיס. תיתן כל אחד שטר ונראה. תוציא עוד שטר, לי יש פול, לא יש איזה 3, לקחתי 20. קופץ פריצקר, אומר גם אני רוצה. אמרת אותה שיטה. יצא עוד פול, לקחתי עוד $20, קפץ ל-100. יצא לעשות 100. אני נותן בינתיים $40, אני לא אצלי בקיץ, רגע נדבר עליו. ירדנו מונג'אני, אני לא כך אוהבים שאתה עושה צחוק מהדת ומהמסורת. אני לא עושה צחוק. בלי כיסוי ראש, בלי כיסוי ראש.
למי שיש תפילין פה זה לי ולא לך. אני יש לי 2 זוגות תפילין. אתה בו? לא, 2 זוגות תפילין, אני מניח 2 זוגות תפילין כאשר אותם, כן? עוד לא הגעתי, אני מתפלל בשקט. דודי, מה אתה מזמין? תזכור את נשמתם של חברינו שנסעו ונספו לא עלינו ברעידת האדמה שהייתה בניו יורק ב-27 לחודש שעה 12 שהרסה את כל מלון הולידאי בגלל שלא היו מזוזות שם. אתה יודע שהוא הרכיב מזוזה בחדר שלו? יש לו מזוזה ניידת, הוא מדביק אותה. רגע, יש לי רק זה סגור, אתם החלטתם ללכת לראות בדולר. מה זה פלט? אתם ללכת לראות ברנר באופן קבוע הולך למקומות סגורים. קפיניו שם, $1, מה קפץ? רצה לקנות את המקום. עשה בלטות לספר. זה ברור שמקטע חייבים לך דפיקה. רגע, איציק גם נגע או רק $2? אני לא יודע, כל אחד נכנס לבית. אתה גם היית שח. הוא אומר איציק נכנס לצער חצי שעה מציע. חצי שעה יצא. אבל הוא אומר שהוא לא... קודם כל אני הזמנתי אותו. הוא אומר שהוא לא... מה? מי הזמין? אבל איך עובר זה אמרה זה אתה רוצה לשמוע את האמת? כן. אמרה לו $25. רגע, תן לו לספר. לשמוע את האמת? רגע. אני אתחיל מארוחת צהריים. כן, תתחיל, אין מה למעט. זה טוב. קודם כל, ברנר הביא אותנו למסעדת יוקרה. אני אשמע, לא שומע. הביא אותנו למסעדת יוקרה. שאני אשמץ, תבוא בלעד. שפעם שעברה שהוא היה בניו יורק, הוא אמר, לא צריכים ללכת לכל מיני טריקפלו ולהוציא $100 על איזו ארוחת ערב. נו, עכשיו יכול בניו יורק טוב. מה שעולה יקר זה לראות את החתיכות בשלוט. אני בין חתיכות עולה זול מאוד ואוכל מעולה. נו. בדרך לדבר הזה שנקרא דיפ שואו. אכלנו מרק מינסטרוני $1.50. עלה להם יקר היום אחרי הצהריים, דפקו $1, דפקו $1.50. אתם עוד יכולים להמשיך את הטיול? האמת, הייתה לנו הוצאה של $3. אבל לומר לכם את האמת, $1.50 היה שווה את כל האוכל. ותאמין לי, רגע, לא שמעתי. כמו שאתה רואה את איציק, זה הדבר הכי טוב שהוא יכול להשיג $1. ואיציק ורפי זללו את הכל ואכלו את הכל. רק רגע. גדולתו של המקום, שכל זמן שאתה לא יוצא משם, אתה יכול לאכול מרק עד שנגמר הסוף. הם היו בבית תמחוי. זה מול המלון של ברנר, אמריקנה. יוסי. בקיצור, הייתה תנועה, יותר לסביבה שהייתה תנועה גדולה. מאוד רצינית, מסיר בחזרה. לא אגיד שמות. לא, תגיד המבין יבין. המבין יבין. כמה? 2 אנשים, 3 אנשים? המבין יבין. מתוך 4, כמה היו? 3 או 2? היינו... מתוך 4, 5. 5 היינו. רגע, אבל מה היה אחרי הארוחה? רק רגע, לאט לאט. בעצם אמרו שבזה לא צריכים לאכול עד מחר בבוקר. נכון, זה אמת, הכל אמת. מי בדיוק אמר את זה, אתה יכול להגיד? אני לא אומר שמות. למה אתה רוצה שיגיד שמות? אתה לא מגיב? המרק היה... רגע, עוד מעט יגיע תורו, נו. לדזרט היו שם ב-80 סנט. סושי. אבל מה, הייתה קופסה ארוזה. הסושי היה קופסה ארוזה והיו כמה חתיכות, אז זה 80 כפול כמה חתיכות, זה כבר יוצא סכום. אז תכינו את הקנייה אחרי שנחזור. בדרך, חזרה נאסוף את זה. כמובן שלא עברנו חזרה. יצאנו משם, רשמנו את מספר. חשבתי שדחיתם את אחרי שנחזור מאטלנטיק סיטי. שאם תעבירו שם כמה אלפים טובים, אתה יכול לקנות את הסושי הזה. החברים רשם את מספר הטלפון. נכון. ולפי דעתי מחר בבוקר, לארוחת בוקר, יהיה דליברי של... מרק וסושי. אני חושב ש... נו, אחרי שזעתם את לבכם, אז מה? מועדון מפואר זה. שם בלי שם. נו. ומה קורה שם?
אני הזמנתי את החברים, וראיתי שזה עולה דולר, הזמנתי את החברים, כולם עליי. הוא גילה נדיבות יתר. אבא שהכין עידוד קונסיטציה. אתה מקבל קופון, ואתה נכנס לכזה חדר, חלק יצאו אחרי רבע שעה, חלק יצאו... מה יש בחדר? חלק יצאו... מיד תשבנה לבעל הבית, אמר כל דבר יכול להיכנס פה לתא. מה זה? מה זה? תגיד, מה זה השרצים האלה שלך? זה פטריות, חזרתי ממולאות. ממולאות. נסו לי בצחוק. תגיד, איפה המרק? המרק, רוצה לבוא לניו יורק. לאכול טוב. $1.50 ליום. לישון טוב. סקס טוב, הבנתי שגם המלון הזה זה לא סיפור כזה. יש $2.75 ללילה. נכון, ששמר על החברים שיצאו מהתא. כל פעם היה חשש שמישהו שם לא יוצא. אני הייתי עד, כבר יצאו מהתא, ירדו... אתה ראית את זה שהם נוזלים שם. מיכה, אתה גם היית שם? מישהו היה חייב לבדוק. אחת הבוקר. מה שלומך דודי עלי? שים לב, רק סלט. מצפון נקי, שם טוב, כמה בוקר, אוכל פירות קצת. תראה פירות. הפירות הכי חשובים. שהם חברים, רוטשילד, אפילו רוטשילד. אוכל בצמצום, מה הוא אוכל בסך הכל? כמה חתכות בשר, קצת נקניקים. גם מה למעלה? רגע, תעבור, תראה מי הגיע בחייך, תראה מי הגיע. בוקר טוב לכולם. אהלן. מה שלומך? מישקה שם? אהלן מישקה. מה? תגיד להם זה מילה טובה. איפה דודיק? אהלן דודיק. מה שלומך? איך עבר עליך הלילה? 10? מישקה. מישקה, איך היה? טוב מאוד. היה בסדר אתמול? אתה חושב להכניס מלון שלום ארוחה בשרית טובה? דודי עלי, אתה יכול להגיד לנו איך נהנית אתמול בערב? אתמול בבוקר. ארוחת ערב הייתה נחמדה מאוד. אחרי ארוחת כל הערב. החברים, רק הסקורס הזה, כבר הייתי שם פעם שלישית או רביעית, או קצת נמאס לי למען האמת. כן. אני לא כחושב שפחות ארומות מפזות לפני, אני מעדיף להשתתף בפיזוז. הסקורס הזה זה לא מתאפשר לצערנו. צריכים למצוא מקום שיהיה יותר... פחות מתסכל פשוט. חלק מהחברים אכן אוהבים, מסתפקים בפיזוזים, פה לטוב, שם לטוב, זה כבר מביא להם הרבה, אני לא... אנחנו בשלב זה לא נזכור בשמו של שניידר. דוד ברלר, אתה יכול להגיד משהו? דוד ברלר. בשלב זה אני מעדיף לשמור זכות השתיקה. זה חשוב זכות שתיקה, מה טוב זכות שתיקה? אני רוצה להגיד משהו, שברלר עשה היסטוריה במקומות האלה. הוא שילם, ואחרי 5 דקות לקח את הכסף מתוך הגרב שלה בחזרה. אני צריך לשאול אותו למה. אני מציע. אולי אתה לא שמת לב, אני חושב שאתה עכשיו לא ראית הרבה כגידה חרטה כמו שלך פה לא נחר. המקום היחידי שמישהו נחר פה אי פעם, ראית אתה? לא, זה רק זכות. זה זכות, זה מראה על העדיפות. נחר, לא נחר. דודיק, ואיך אתה נהנית אתמול? 10. כן? היה בסדר? מה דעתך על דוד ברלר? אין לי דעה. דודי כבר אמר שזה לא ייגמר טוב העניין. כבר אמר שזה לא ייגמר טוב, לא? דודו לא יגיד בשלב זה מה דעתו על ברלר, כי יודע שהקסטה תעבור בסוף לרימה. טוב, אז שיהיה לנו... מבסוט הבוקר, אני רוצה לדעת... ביי למים שקבוע. למה שלא מבסוט? אוכלים חברים, אוכלים ארוחת בוקר, פירות, ירקות, סיריות, מה עוד אפשר לבקש? מה צריך לעשות בכלל שתהיה מבסוט? להכין חמור, זה חמור מרקד, מה אתה רוצה? תאמין לי, זה פשוטים ופנינים, נכון? מה הוא רוצה? עשינו לו פשוט 5,000 דולר, וזה נהיה שמח. דוד חביליו, דוד חביליו, איך הרגשת? איך ישנת הלילה? האמת שחיפשתי אתכם למעלה. כן, לא, ירדנו כרגע. למה יש לנו הולכים לתרומת לעסקים? כן. למה ירדתם? דוד חביליו. דוד חביליו.
if I want breakfast? בוקר, רק רגע, בוקר טוב לדוד מונשיין. בוקר טוב, אני רוצה תמלוגים מהסרט שאתה עושה עכשיו. לא מעניין אותי מה שאתה עושה. אם אני משתתף פה ואתה מוכר את זה באיזשהו דרך שהיא, אם בהעתקה אלקטרונית, אם בהעתקה מילולית, אם בהעתקה פוזיטיבית, אני רוצה להרוויח מזה לפחות 12%. בסדר, אני מבקש שתפנה לעורך דין שלי, לדוד יאלי. יאלי עכשיו אסור את זה, הוא נמצא בישיבה מזרחית. איך שאני אומר את זה, אתה יכול לתת שוק על מישהו מסתכל. יוסי חביליו, איך נהנית אתמול בערב? אחרי הארוחה אני שואל. כן, איך הרגשת במועדון? כן, היה בסדר? המסאז' היה בסדר? נהדר אתה, משהו. בקיצור אתה מרוצה מאוד. אפשר לאכול בלי שלמעלה, לחדר. יש שם פסנים ודברים כאלה. אני מציע לך למלא אני אומר רק עם חיליק יש לך לפעמים חנינות, איתי לא תהיה לך חנינות. עם חיליק יש לך חנינות מדי פעם, אצלי לא היו חנינות. תקליט את זה מיד. תקליט את זה. הוט ניוז. אני הצלתי לך ב$50 מיותרים את זה, אני נמצא סבבה. אני שילם לך ואתה שילם רק מה, המילה $50 הייתה מיותרת, גם לא $50, טוב $50. אין אצלו שטרות כאלה. הוא יוציא אותה מהמחזור. אם היה $50 מכניס את היד למתוך הזה ומוציא את הכמות $50 מתוך היה עוזר. הוא אומר, אין לו כסף, אני אעשה דבר אחר, אני אחזיר לך את המסאז' בחזרה. אני אתן לך כפרס, אני אחזיר לך את המסאז' בחזרה. קח את כל מה שיש לי פה, רק תעזור. אבל אני צריך לבוא לזה פרצוף עושה אתמול, שאתה לקחת. אחר כך אני באתי עליך, נכון? לא יודע, אבל למה אתה מרגיז לי את יוסי? אני רוצה בקבוצה שתהיה הרמוניה, שתהיה חביבות, אחווה, ולא שיתחילו כאן ניצוצות לא נעימים. כשאתה אמרת את זה, הוא לא שמע שאתה אמרת את זה, שנייה, אני מבין קצת הקיצון פה ושם, לא? אתה לא יכול לתמוך, ברלר. נכון, מיכה? אתה לא יכול לתמוך במלצר הודי נגדו? כאן הבוקר, תחילת הבוקר הוא כבר מרגיז אותו, סוף היום מילא שהולכים לישון, אבל עכשיו... את מי? אתה כבר מתחיל את יוסי להרגיז מהבוקר. הכעס זה... אני מציע שמחר על הבוקר שיוסי ירד, כדי שהוא לא יתעצבן, שיכניס לו סדירה, קלה ויתחיל לאכול. הוא כבר ידע למה. זהו, ואם הוא לא ידע, זה יום אחרי זה. כל אחד יוכל עם עצמו בחדר שלו, זה רום סרוויס, ידע בדיוק מה שיש לו. יכול לשמור סרוויסים נחת. יש לו מספר על היד. ומי? אין לו מספר? זה אידיוט והלוטו המקומי של כלב. הם לא רוצים לאבד כרטיס. זה קבוע? כן. זה המנוי עכשיו. המנוי! פרס שנתי. פלסטיקאי. הם עובדים מסביב, המנוי שלנו. חוץ מזה, אנחנו יכולים לגנוב לך את הכרטיס. מה שלומך? גם זה יכול באקזקיוטיב, אני רואה. גם אני הייתי באקזקיוטיב. גם לך היה מסודר? כן. איך? איציק, מה שלומך? הוא מבעלי מלון רם... בסדר, איך היה? הולידיי אין בירושלים, בחיפה. איך היה אתמול בערב? כל אחד שואל? לא יודע, יש כאלה שהיו להם חוויות יותר סורות מהחברים. אבל היה אחד אחד. כולם התראינו. אחד. האחרון. הערב שלי היה... אין, אנחנו נשארו. חברים אחרים, זה מה לך? נעלמת? מה? שתיים. כמו אני נעלמתי? אחרי זה. כן, תראינו כמה... אני שואלתם אבי יהודה ומיכה. איפה לך? לא, אבי הלך זה מלון, בבתי ים, הלכתי שם. אני לא יודע אם הוא ספסר, סרסור או סתם ארס, אבל ברור, המקצוע שלו לא מזוהה. לא, חברים מרוויח פה. פה ושם הוא מרוויח, אין לו עסקאות. מה? מיסטר 25%, המיליון. 25? גם 35. 25 זה כשאני מרחם. לא, זה שהוא עם חברים. אצל חברים, במקרה הטוב הסחורה אולי 25%, לא?
וואלה, כדאי במצלמה עכשיו פלוגה, חבר לי לחזור לארץ, יגיד לי, גילה לא היה בשום הצגה, אין לו מה להיכנס הביתה. הוא הסביר לה, כל הנסיעה הזאת של לראות הצגות. והיא תבין שאם הוא לא היה בשום הצגה, זאת אומרת שהוא לא עשה כמה לירות מהחבר'ה. בשביל מה הוא נסע? הוא הבטיח לך, כי אני אארגן את זה. תגיד לו, רק בשביל יש לה מונית, וזה גמרת? יכול להיות שהוא אפילו היה צריך לגוע בכרטיס האשראי פעם. כמה שילמת הבוקר לארוחת? אני לא צריך מותק, אני מוזמן על ידי המלון. המלון. המלון? כן? הוא יודע את זה? כן. אני לא יודע את זה, אבל זה מוזמן. יש קימדה של מעצבי מלונות. אוי, לצחוק. שמעת מה אמר איציק? יש קליקה של מעצבי מלונות. זה קשה לדעת מאדם שנכנס עליו שאסור לו להיכנס לאכול וגנב שם כמה עוגות והצטלק. אני אגיד לך מה הוא סחב כמה עוגות והצטלק. במעלית שתת קפה. אתה יודע מה כהנוב התכוון שאמר מעצבי מלונות? גורמים להם להיות עצובים. האדם היחידי שראיתי אותו עולה ויורד עד שהקפה נגמר, עלה איזה 6 פעמים. מי זה? חביב? לא, פריצקה. כן? הוא מדבר עליי. לקח סחב שם בלאונג' קפה, אבל שבאמת אותו, הוא נסע במעלית עם זה. שנתיים זה. עד שזה נגמר. לא נכון. אחר כך שהיא תתרגל. אבי, יש פה מישהו חזר מאחת הנסיעות ישר עבר למלון. לא, חזר מהנסיעה ישר למלון, לא בא הביתה ועבר כמו עליו. אבל אתה יודע מה המזל? שעכשיו, זה שגרם לו לשבת במלון איננו פה הפעם איתנו. זה המזל, אז לא יקרה לו. מי זה? לא יקרה לו את זה. מי זה גרם לו? אני לא זוכר. זה שגרם לו איננו פה, זה מזל. מה זה נדמה? יש לו במלון? מי זה גרם לו? שניידר. שניידר גרם לו? למה שניידר? מה זה שניידר אכל, יש לו עבודה היום, נורמן סקיידל, החברה שלו מחכה לו. מה? נורמן סקיידל. העורך דין. הוא כבר הלך לעבוד? מקרקעין, צועה. בערב ואנחנו הולכים למשחק של הניקס, רואים את מר פריצקר פה, אוכל בייגלה. אהלן מר פריצקר. על הכיפק. משהו מדהים בעולם. מדהים, אה? אפשר לראות את המדיסון סקוור גארדן. יש לנו מקומות נהדרים.
למגרש. איזה אווירה מתחילים את ההמנון האמריקאי לפני ההתחלה. מדהים. עכשיו, וזה מה שקורה. משחק, חבר'ה נפגשים בלובי. אמרת קפה. מה מצוין? שמח אותו כל דבר שהוא עתיד לאחרים. דודיאלי, אתה יכול להגיד משהו, איך היה המשחק? לא הייתה לרמה גבוהה מדי, היה מתח. אני לא אמרתי. זה אמרתי בקפה עם. אחד לראות משחקים ככה בנגב. בוא ניסה להבין את באתי כמה נגליות, בוא ניסה להבין את אף אחד לא נתנו שלא גמור. חבל שהפסידו. כן, נהנית? רוטשילד, מה אתה אומר? אתה מתכוון למסיבת הכי בפרלגרפיה? בוקר, בהולידיי אין, לפני הטיסה להדוניזם. בוא נשמע מה דודיאלי אומר. הדוניזם. דודיאלי. מה, אני אומר לך איך אמר לי נורמן? איך היה אתמול הכדורסל? היה מאוד נחמד, היה די מתח, היה בסדר. כן. עכשיו אנחנו צופים קדימה, עומדים לטוס בעוד כשעה וחצי לג'מייקה. הלו, עושה, בעזרת השם, סע בשלום, נגיע בשלום, נחגוג כמעט. יש לך איזה תוכניות לשם? תוכניות זה תלוי בספריות הציבוריות שם, תלוי במוזיאונים, תלוי מה... because we have to fly. מה נמצא שם, האקולוגיה של המקום. אנחנו מתעניינים בהם ממש. No, we're coming back on the 4th of January, here. Good, oh good, good. We're just going to do some business in Jamaica and we'll come back. I'll come back after Jamaica. Yeah. That's good. See you again when you're coming back. You're welcome. Bye. דוד מיקי, כמה זה נסיעה? דוד מיקי, מה התוכניות שלך לג'מייקה? אני הולך לפי התוכניות שיאלי הכתיב, שאי אפשר לדבר אותן בטלוויזיה. למה? ולא במצלמה, אבל... מיינלי זה בעצם מחפשים שם השקעות עם תשואות טובות. מה מחפשים? השקעות עם תשואות ראויות. 12-15% יספק אותם. כל רציניים זה בוודאי יסחו, יסתובבו, יסתעלו בעיר, יכולים לראות אם יש איזה מוזיאון טוב, אם יש עתיקות, דברים מעניינים. אבל לא תאמין, חלק מהחברים פה, כמובן בהם כובש מם, אפילו חושבים על ענייני זיונים, לא תאמין. כל הנפש. דוד חביליו, איך אני נראה ערב נסיעתי לג'מייקה? יש לך איזה תוכנית מיוחדת בג'מייקה? תגיד לי, חביליו... אני הולך לדוג דגים, לצלול ולנוח. חביליו, זה שאתה מזיע עכשיו, זה לא שאתה כבר חושב מה יהיה מזה, כבר אתה מתחבר, חכה, רילקס. חביליו זה מאלה שדיברת מקודם על כאלה? כן.
חביליו חס וחלילה, חביליו זה דייג. דייג בעיקר. צלילה. אני התכוונתי לה... צלילה איפה? צלילה, שקיעה. אני התכוונתי לה ויהודה. יאללה, אני אשמח רגע, מיקי, מה היה כתוב? מהמלון לכיוון הנסיעה לקנדי, בטיסה לג'מייקה. כרגיל אנחנו נוסעים בעגלות. בשדה תעופה קנדי לפני הנסיעה למונטיגו ביי. נגראון! למה זה נגראון? לא משתעשע. מר פריצקר, אהלן. איך היה? איך היה? זה שירדתם מוקדם והגעתם את המוניות, זה היה משהו לא רגיל. לא יפה, מה שעושה לך מעבר כשהוא רוצה להחזיק שליטה. ידעתי שיש בטיונות היריו. בסדר, בסדר. הוא לא ידע שאתה איתנו. לא מעניין. חבר שלך לשעבר לא מעניין. חתיכה מההיסטוריה שלך זה צריך לעניין אותך. מעניין תודיע לי, נו. קטע האפל. איציק, אני זה קטע האפל שלך, אני זה החור השחור שלך. לא. יאללה, לשמה. למה? הוא סידר לנו שיקבלו אותנו שם. קראנו לו יאללה. כל הצדדים חטפו אותנו. לא הבנתי מה כל כך טוב. דודיע לי. נו, אתה יכול לסכם את הכמה ימים בניו יורק? דוד חביליו, בוא הנה. נו, מה יש לך להגיד? למה אתה להיות נאמר מקום? אתה ששם אוכל ארוחת בוקר, אתה לא רואה, לקח כמה פרוסות של טוסט ממונשיין, צועדים את ליבם עכשיו, ועד הערב לא אוכלים כלום עכשיו. דוד יצחק. נו, איך אתה מרגיש? יש לך איזה ציפיות מג'מייקה? המון ציפיות. מקסימום לא יהיה בידוק שם, לא בידוק איתנו. למי התכוונת? יש לנו כמה בדרנים, אחד הבאנו מבוואריה, אחד הבאנו מירושלים. עוד אחד מירושלים. היחידי שנראה כמו האחים מרקס והוא. ופה אנשים אומרים לי עכשיו שנכנסת חשבו שהאחים מרקס מתו כולם. בושו. חודשיים לדבר איתך. דקה שיש לך על הראש הזה, אתה תבקש, אני אשלח לך לרופא הזה. אני חושב שתיסע איתו, יתאים לו לבן. תיסע איתו, יתאים לו לבן. זה לא הולך. מה ניחא? קרוב? סע לג'מייקה, מונשיין מדבר.